בוקר טוב לכולם, יום שני, ה-15 לפברואר, השעה עכשיו 7.40 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים ותחזית גלים. סרפינג איזוול. אוקיי. אז חברים, ים נמוך מאוד, יש לנו הבוקר גלים של 10 סנטימטרים בלחץ. אין כרגע רוח והשמיים מעוננים. אז היום ומחר בבוקר לא צפויים לנו גלים. מחר משעות הצהריים היה מתחיל לטפס עם רוחות מערביות חזקות מאוד, לא תנאים טובים לגלישה. ים מבולגן וגלים בלי הרבה עוצמה. מי שממש חם לגלוש יכול לרדת בשעות הצהריים לחופים מוגנים, אולי יוכל לגרד שם איזה גל או שניים. וביום רביעי שיא הסערה עם גשמים, רוחות חזקות של עד 60 קמ"ש. ים סוער מאוד, צפויים גלים של 5-6 מטר בעומק. באזור החוף זה נשבר כמובן עם פחות גובה, אבל מאוד מבולגן. אולי רק באיזשהו חוף מוגן, בצד כזה, יהיה אפשר לתפוס איזה כמה גלים, מי שממש מתעקש, אבל לא הייתי ממליץ לרדת לגלוש לא מחר ולא ברביעי. עדיף לחכות ליום חמישי. חמישי בערב נראה נחמד, הים קצת יתחיל להירגע, ושישי נראה שזה הולך להיות הגלים של אחרי הסערה. אז יש להם מה לצפות, זהו חברים, שיהיה לכולם יום טוב.